לולי. נה, הגירו את קשת, של הצבעים היא לובשת. אל תדעו למה קשת נרגשת, צבע חדש בכל יום היא פוגשת. אדום, צהוב, לבן, כחול, ירוק, ורוד, חום, סגול, לובשת ופוגשת את כל צבעי הקשת, את כל צבעי הקשת. צבעים של קשת. איזה יום נפלא. באיזה צבע תבחר קשת היום? היום יהיה לקשת יום אדום. אדום. קשת רוצה לקחת לטיול משהו אדום. מה אדום בתיבת ההפתעות של קשת? האם המחרוזת אדומה? לא, המחרוזת ירוקה. האם המכונית אדומה? לא, המכונית אפורה. האם המשקפת אדומה? לא, המשקפת חומה. האם הדובדבנים אדומים? כן, הדובדבנים אדומים. שלום, שלום, שמי סבא בר צבע. לנכדתי מצייר דרך קבע. כל הצבעים וכל הגוונים כבר ערוכים כאן ומוכנים. הנה הדף, הנה המברשת. ומה מבקשת היום גברת קשת? ציור אדום, קשת לוחשת. ציור אדום אני מבקשת. ציור אדום, קשת ביקשה. ציור אדום, בבקשה. ציור אדום, קשת ביקשה. ציור אדום, בבקשה. קשת ואימא יוצאות לטיול בגן הציבורי. קשת כל כך נרגשת, המון דברים אדומים היא פוגשת. על עץ התפוחים, הרבה תפוחים אדומים. פרגים אדומים ופרפר אדום. ספסל אדום. תותים אדומים. חיפושית קטנטונת על כף היד תהילה. חיפושית פצפונת ועגלגלה. חיפושית זוהרת יפה ואדומה. טיפסה לה על הזרת וגם על האמה. תהילה בעצלתיים, אחר כך התעייפה. פרסה את הכנפיים והתעופפה. יום נפלא.